תאונת דרכים? שאג האגריד וזינק ממקומו. הוא כעס כל כך, עד שכל הדרזלים ברחו בחזרה לפינת החדר. מה זה פתאום שתאונת דרכים היא תצליח להרוג את לילי ואת ג'יימס פוטר? זה סקנל? שערורייה. הארי פוטר הוא עצמו לא יודע את הסיפור, כשכל ילד בעולם שלנו הוא מכיר את השם שלו? אבל למה? מה קרה? שאל הארי שהשתוקק לדעת. הכעס נגוז מפניו של הגריד. לפתע הוא נראה מודאג. לזה אני לא ציפיתי, אמר בקול שקט מלא דאגה. אני לא היה לי מושג כשדמבלדור כבודו, הוא אמר לי שאולי זה יהיה קשה להשיג אותך, שאת כל הדבר הזה אתה לא יודע. אך, הארי, אני לא יודע אם אני זה הבן אדם הנכון לספר לך, אבל מישהו, הוא חייב. אתה לא יכול ללכת שמה להוגוורטס מבלי שאתה תדע. הוא הפנה מבט מלא בוז לכיוון הדרזלים. טוב, זה עדיף שאתה תדע את מה שאני יודע על זה. אם כי שאני מודה שלא הכל אני יודע. זאתי תעלומה גדולה. חלק ממה שקרה. הוא התיישב, הביט כמה שניות על האח, ואז אמר, זה מתחיל, אני מניח ככה, באיש אחד, שהשם שלו, אבל זה לגמרי מדהים שאתה לא יודע מה השם שלו. כולם בעולם הזה שלנו, הם יודעים. מי? אני לא אוהב להגיד מה השם שלו אם אני, יש לי ברירה. אף אחד הוא לא אוהב להגיד את השם שלו. למה לא? בשם השדים שבשמיים, הרי זה האנשים, הם מאוד מפחדים. זה לגמרי קשה. אתה מבין? פעם היה קוסם אחד שפשוט הוא התקלקל. התקלקל באופן הכי רע שזה אפשר. יותר גרוע מזה. עוד יותר גרוע מגרוע מזה, והשם שלו היה... הגריד פתח את פיו, אבל המילים לא יצאו. אולי אתה רוצה לכתוב אותו? הציעה הארי. לא, אני לא יודע עם איזה אותיות זה. טוב, נו, וולדמורט. צמרמורת עברה בגופו של הגריד, ואתה אל תבקש ממני עוד פעם לחזור על זה. בכל פנים, הקוסם הזה, לפני בערך אולי עשרים שנה, הוא התחיל לנסות לאסוף לו תומכים, והוא גם הצליח. חלק מהם פחדו ממנו, חלק הם פשוט רצו קצת מן הכוח שלו, כי הוא היה לו הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד. ימים לא טובים, הארי, אתה לא יכולת לדעת במי לתת אמון. אתה לא העזת להתיידד עם קוסמים זרים או עם מכשפות שאתה לא מכיר אותם. דברים נוראים קרו שמה. הוא השתלט לאט-לאט. ברור, היו כאלה שהם התנגדו לו, והוא הרג אותם. בדרכים איומות. אחד המקומות האחרונים שהיו בטוחים זה היה הוגוולטס. אני נראה לי שדמבלדור כבודו הוא היחיד שאתה יודע מי הוא פחד ממנו. הוא לא העז להשתלט על בית הספר, בכל בנים לא בימים ההם. עכשיו, האמא והאבא שלך הם היו בין הקוסמים הכי טובים שאני בכלל יצא לי לפגוש. שניהם הם היו תלמידים מצטיינים שמה בהוגוורדס כשהם למדו שמה. התעלומה האמיתית היא למה ההוא, מה שמו, הוא לא ניסה שהם יעברו לצד שלו עוד לפני זה. בטח הוא ידע שהם קרובים מדי לדומבלדור, כבודו, בשביל שהם ירצו להתעסק עם הצד הזה של כוחות האופל. אולי הוא חשב שהוא יצליח לשכנע אותם. אולי הוא פשוט רצה שהם לא יעמדו לו בדרך. כל מה שיודעים זה שיום אחד הוא הופיע בכפר שאתם גרתם שם כולכם בליל כל הקדושים לפני עשר שנים. אתה היית רק בן שנה. הוא בא אליכם לבית שלכם ו... ו... לפתע שלף הגריט ממחטה מנוקדת ומאוד מאוד מלוכלכת וקינח את אפו בצליל שנשמע כמו צופר של ספינה. אני מצטער, אמר. אבל זה כזה עצוב. אני הכרתי את האבא ואת האימא שלך, והם היו אנשים באמת הכי נכבדים בעולם הזה. בכל פנים, אתה יודע מי הוא הרג אותם. ואז, וזאת הייתה התעלומה הגדולה, הוא ניסה להרוג גם אותך. הוא רצה לחסן את... כל העסק, כנראה, או שסתם הוא כבר התרגל להרוג אנשים, אבל הוא זה לא הלך לו. אף פעם לא שאלת את עצמך, מאיפה אתה יש לך את הסימן הזה במצח? זה לא היה סתם פצע. זה מה שקורה מתי שקללת רשע חזקה היא נוגעת בך. זה חיסל את האימא ואת האבא שלך. ואפילו גם את הבית שלכם, אבל זה לא חיסל אותך, ובשביל זה אתה מפורסם, הארי. אף אחד עוד לא נשאר בחיים אחרי שהוא החליט שהוא יהרוג אותו. אף אחד חוץ ממך! והוא הרג כמה מן המכשפות ומן הקוסמים הכי טובים שהיו בזמן ההוא, המקינונים, הבונזים, הפרבטים, ואתה היית רק תינוק. ואתה נשארת בחיים? משהו מכאיב מאוד החל להתחולל בתוך ראשו של הארי. כשסיפורו של הגריד התקרב לסיומו, הוא ראה שוב את הבזק האור הירוק והמסנוור, ברור יותר מאי פעם בעבר. והוא נזכר בדבר נוסף, בפעם הראשונה בחייו, צחוק גבוה, קר ואכזר. הגריד צפה בו בעצב. אני הוצאתי אותך בעצמי מן ההריסות של הבית שמה, בפקודה של דמבלדור, כבודו, אני הבאתי אותך לכאן, לחבר'ה האלה. שטויות במיץ, אמר הדוד ורנון. הארי קפץ. הוא כמעט הספיק לשכוח שגם הדרזלים היו שם. נראה שהדוד ורנון שוב מצא את האומץ שלו. הוא תקע מבט זועם בהגריד, ואגרופיו היו קמוצים. אתה תקשיב לי עכשיו, ילד? הוא גער. אני מודה שיש בך משהו מוזר, אבל בטח לא משהו שאי אפשר היה לפתור עם כמה מכות הגונות. ובאשר לכל הסיפורים על ההורים שלך, מה יש לומר? הם היו מטרוללים, אין ספק, והעולם הוא מקום טוב יותר בלעדיהם, בדיוק כמו שציפיתי. תמיד ידעתי שסופם יהיה רע. אבל באותו רגע ממש, הגריד זינק מהספה ושלף מתוך מעילו מטריה ורודה וממורטטת. הוא הניף אותה לעבר הדוד ורנון כאילו הייתה חרב ואמר, אתה, אני מזהיר אותך, דרזלי, אתה, אני מזהיר אותך, עוד רק מילה אחת? לאור הסכנה שבדמות ענק מזוקן העומד לשפד אותו על חוד של מטריה, ליבו של הדוד ורנון שוב צנח בקרבו. הוא נצמד אל הקיר ונדם. ככה זה יותר טוב, אמר הגריד והתנשף בכבדות והתיישב בחזרה על הספה, שהפעם שקעה ממש עד לרצפה. בינתיים חשב הארי על כל השאלות שהוא רוצה לשאול, מאות שאלות. אבל, אבל מה קרה לבול... סליחה, כלומר, ל... אתה יודע מי? זאתי שאלה מצוינת, הארי. נעלם. זה כאילו הוא התהדה באותו הלילה שהוא ניסה להרוג אותך שמה. זה רק עושה אותך עוד יותר מפורסם. זאתי התעלומה הכי גדולה, אתה מבין. הוא רק הלך והתחזק, למה לא לעזוב את כל זה? יש כאלה שאומרים שהוא מת. זה פטפוטי ביצים, אם אתה תשאל אותי. אני לא חושב שהוא נשארה לו מספיק אנושיות בשביל שהוא ימות. האנשים אומרים שהוא עוד מסתובב באיזה מקום, מחכה בשביל ההזדמנות שהוא יחזור כאילו, אבל אני לא מאמין בזה. אנשים שהם היו בצד שלו, הם חזרו לצד שלנו. חלק מהם חזרו כמו מתוך איזה טראנס. אני לא חושב שהם היו יכולים לעשות את זה אם הוא עוד התכוון לחזור. רובנו חושבים שהוא עוד חי וקיים, אבל הוא איבד את כל הכוחות שהיו לו. הוא חלש מדי בשביל שהוא ימשיך, כי משהו שהוא בך זה גמר אותו הארי. משהו קרה באותו לילה שהוא לא הביא בחשבון. אני לא יודע מה זה היה. אף אחד הוא לא יודע, אבל משהו שהוא בך, זה בלבל אותו שם, הכהוגן, זה בטוח. הגריד הביט בהארי בעיניים שהקרינו חום והערכה, אבל הארי, במקום להרגיש שמח וגאה, הרגיש בוודאות גמורה שהראה כאן איזו טעות. קוסם? הוא? איך זה בכלל ייתכן? כל חייו חטף מכות מדדלי וצעקות מהדודה פטוניה ומהדוד ורנון. אם הוא באמת היה קוסם, מדוע הם לא הפכו לקרפדות בכל פעם שניסו לנעול אותו בארון? אם פעם הוא הצליח להביס את המכשף הכי חזק בעולם, מדוע דאדלי אף פעם לא התקשה לבעוט בו מכל הכיוונים כאילו הוא כדורגל? הגריד, אמר בשקט, אני חושב שאתה טעית, זה לא יכול להיות שאני קוסם. להפתעתו, הגריד צחק. לא קוסם, מה? אף פעם אתה לא גרמת לדברים שהם יקרו בזמן שאתה פחדת מאוד או שאתה כעסת? הארי הביט על האש שבאך. למען האמת, כל אחד מהדברים המוזרים שקרו לו ושהכעיסו נורא את דודו ואת דודתו, קרה כשהוא, הארי, היה לחוץ או מעוצבן. כשהחבורה של דדלי רדפה אחריו, הוא הצליח איכשהו למצוא את עצמו מחוץ להישג ידם. כשהוא פחד ללכת לבית הספר עם התספורת המגוחכת הזאת, הוא הצליח איכשהו להצמיח בחזרה את שערו. ואפילו בפעם האחרונה, שדדלי הרביץ לו, הרי גם אז הוא הצליח להתנקם בו, בלי לדעת בכלל שהוא עושה את זה, לא חטא. האם לא שיגר לעברו נחש בריח? הרי הביט בחזרה בהגריד, חייך, וראה שגם הגריד מחייך מאוזן לאוזן. אתה רואה? אמר הגריד. הארי פוטר לא קוסם, חכה חכה, אתה עוד תהיה לגמרי מפורסם שם בהוגוורטס. אבל הדוד ורנון לא התכוון לוותר ללא מאבק. לא אמרתי לך כבר שהוא לא הולך, סינן, הוא ילמד בבית הספר סטונוול והוא יודה לנו על זה. קראתי את המכתבים ההם, והוא זקוק לכל מיני דברים מפוקפקים, ספרי כשפים ושרוויטים, ו... אם הוא רוצה ללכת, אתה מוגר מגודל כמוך, לא תעצור אותו! גער הגריד. אתה חושב שאתה מסוגל למנוע מהבן של לילי וג'יימס פוטר שהוא ילמד שמה בהוגוולדס? אתה השתגעת לגמרי? השם שלו הוא כבר רשום אצלנו ישר מהרגע שהוא נולד. הוא הולך ללמוד שמה בבית הספר הכי טוב בעולם לכשפים ולקוסמות. אחרי שבע שנים שמה, הוא בכלל לא יכיר את עצמו. הוא ילמד שמה עם ילדים שהם כמוהו, לשם שינוי, והוא ילמד אצל המנהל הכי טוב שאי פעם היה שמה בהוגוורדס. אלבוס דמבל, אני לא מתכוון לשלם כדי שאיזה קוקו שוטה ילמד אותו לעשות הוקוס פוקוס, צעק הדוד ורנון. אבל הפעם הוא באמת עבר את הגבול. הגריד תפס במטריה שלו והחל מנופף במאה לראשו. אף פעם הוא הראים, אתה אל תשמיץ את אלבוס דמבלדור, כבודו בנוכחותי! הוא הוריד את המטריה באוויר בתנועת חבטה, והצביע בה על דדלי. נראה הבזק אור סגול, נשמע רעש כמו זיקוק מתפוצץ, ציוץ חד, ומיד אחרי זה קיפץ דדלי במקום כששתי ידיו אורך בישבנו השמן, וצרח מרוב כאב. כשהסב אליהם את גבו, ראה האריז נבנב חזיר מסולסל, מבצבץ מתוך חור במכנסיו. הדוד ורנון שאג, משך אחריו את הדודה פטוניה ואת דאדלי, ויצא אל החדר השני. הוא העיף מבט מבואת אחרון בהגריד, וטרק את הדלת. הגריד הסתכל על המטרייה וליטף את זקנו. אני לא הייתי צריך להתעצבן, אמר בצער, אבל זה גם ממילא לא הצליח לי. אני התכוונתי להפוך אותו לחזרזיר. אבל כנראה שהוא גם ככה כזה דומה לך זרזיר, שאני לא נשאר לי הרבה מה לעשות. הוא פזל אל הארי מבעד לגבות האבות שלו. אני אודה לך אם אתה לא תספר על זה שמה לאף אחד בהוגוורטס, אמר. אני, אני לא אמור לעשות קסמים בעצם. הם הרשו לי לעשות קצת, רק בשביל שאני אעקוב אחריך ושאני אעביר לך את המכתבים שלך וכל זה. אחת הסיבות שאני כל כך שמחתי לקחת את התפקיד הזה, למה אסור לך לעשות קסמים? אע, נו, אני למדתי שם בהוגוורטס בעצמי, אבל הם סילקו אותי, אם לומר לא את האמת. זה בשנה השלישית שלי שמה. הם שברו את השרביט שלי לשניים וכל זה, אבל דמבלדו כבודו, הוא הסכים שאני אשאר שם בתור שומר הקרקעות. איש דגול הוא דמבלדו כבודו. למה סילקו אותך? כבר מאוחר, ואנחנו יש לנו הרבה דברים לעשות מחר, אמר הגריד בקול רם. חייבים גם שאנחנו נלך העירה ונקנה בשבילך ספרים וכל זה. הוא הוריד את מעילו השחור, העבה, וזרק אותו להארי. אתה יכול להתחמם בזה, אמר. אתה אל תדאג אם אתה תרגיש שזה זז קצת. אני, נדמה לי שאני השארתי שם כמה עכברונים קטנים באחד הכיסים.